ברקוביץ', אחת הפעילות הגדולות נגד אותו עדכון בשכר. בואי נשמע מה היא אמרה לנו. אני יודעת שאומנם יש חברי כנסת שאמרו שהם לא מבטרים על העלאה בשכר, אבל הם יבחרו למי לתרום. אז קודם כל אני לא עושה בדיקת תרומות, אבל יש הבדל מאוד גדול בין לתרום לבין לוותר מבנית על עלייה בשכר. בואו נגיד שההבדל הוא בין צדקה, שאז אתה נותן נדבה, לבין צדק, שבו אתה מנסה באיזושהי צורה לא לחיות בפער שהוא בלתי סביר, מעל האנשים שאותם אנחנו מייצגים. הפער בין השכר הנפוץ במשק לבין השכר השכר שלנו הוא בלתי נתפס, ואנחנו במו ידינו מחוקקים את החוקים שגורמים לשכר להמשיך להישחק.